שלום לכולם, בהרצאה הזו אני אראה לכם התקפה הכי חזקה שאני מכיר על ארגון. אני פשוט מאוד מפעיל את הריספונדר שמתחזה למחשבים ברשת וגונב מהם את כל ההאשים של הסיסמאות שלהם ואז מפצח אותם. הריספונדר הזה הולך לענות לקריאות אלה למנר ברשת, נט ביוס ברשת, mdns ברשת, שזה קריאות למחשבים שdns לא מצא תשובה. dns לא ידע משהו, אז Windows 11 צעק ברשת, אולי מישהו מכיר את המחשב הזה? ואני כאקר עונה, כן, כן, זה אני, בוא תתחבר אליי כי אותי חיפשת, ותוך כדי חיבור אני מבקש לעבור עימות, כי אילו אני מחשב לגיטימי ברשת, אז הוא מוסר לי את פרטי ההזדהות שלו ואני גונב אותם. והוא עושה את זה אוטומט, אבל עם האש, ואז צריך יהיה לפרוץ את ההש. בואו נראה איך כל זה קורה. אז יש לי כרגע את הריספונדר שעובד על כרטיס רשת ETH0 במחשב של האקר. באותה רשת פיזית עם הקורבן. זה לא עובד דרך האינטרנט, אני חייב להיות באותה רשת איפה שמתבצעות הצעקות. עכשיו שימו לב מה עושה הקורבן. הקורבן שלי פותח במקום העבודה הרגיל שלו, דפדפן כרום, הכי מעודכן, Windows 11, כל העדכונים, שימו לב, האנטיוירוס עובד, אין פה שום טריקים. ואז הוא כותב נניח ynet לראות חדשות. הדפדפן? לא בטוח שזה ynet co.il, ynet.com, כי הוא לא כתב לו נקודה משהו. אולי זה בכלל מילה לחיפוש בגוגל ואולי זה שם של מחשב שנמצא באותה רשת. עושה Enter, ושימו לב, הלקוח פה לא רואה שום דבר מסוכן, הוא כולה כתב ynet Enter, לא עשה שום פעולה מסוכנת. אבל ההאקר פה קיבל את ההש של היוזר. איך הוא קיבל את ההש? שימו לב מה קרה פה. הקליינט צעק בפרוטוקול אלה מנר ברשת, האם מישהו מכיר ynet? דרך אגב, למה הוא צעק את זה? כי dns לא החזיר לו תשובה. dns אמר, אני לא יודע אם זה מחשב פנים ארגוני שקוראים לו ynet. אז התחנה Windows 1 שימו לב מה היא עושה, היא צועקת גם בפרוטוקול MDNS, זה של אפל. הם התחילו לתמוך בו רק בווינדוס 10. LLMNR שהם תומכים בו מאז ויסטה זה שהיה לפני ווינדוס 7. דרך אגב, לפני LLMNR הזה היה פרוטוקול נט ביוס. נט ביוס נאמס זה הצעקות הישנות מימים של אקספיוד. LLMNR זה הצעקות החדשות החל מוויסטה. MDNS זה של אפל. למעשה פעם היה נט ביוס נאמס ואפל אימצו MDNS ומייקרוסופט אימצו LLMNR. היום בווינדוס 10 ו-11 כולם תומכים גם ב-MDNS וגם ב-LLMNR. כל אלו לא משנה באיזה שפה אתה צועק ברשת, בסוף הריספונדר עונה לך ואתה עובר מולו זיהוי ב-NTLM. וואי כמה חבל ששכחתי להפעיל שרק, בואו נפעיל שרק ונעשה את כל הסיפור הזה עוד פעם. אז אני מפעיל פה ריספונדר, מפעיל פה וייר שרק הנה יש לנו פה וייר שרק שרץ, יש לנו פה את הריספונדר שמחכה לקליינט תמים, והקליינט התמים בא לדפדפן וכותב פרקטיקיו, רוצה לראות סרטונים, רוצה ללמוד, רק הוא לא זוכר אם זה CO נקודה נקודה קום מה עושה Enter, ואז מה שקורה שיש פה צעקה ברשת מי זה מחשב של פרקטיקיום, אולי יש מחשב כזה, הנה צעקה ב-llmr, והאקר עונה שזה אני, ומבקש אימות ב-NTLM. בגלל שזה NTLM, הדפדפן עושה את זה אוטומט, בלי לשאול את המשתמש. זה האלסס הזה שיושב בזיכרון עושה את זה. זוכרים האלסס הזה שיושב בזיכרון וזוכר את כל הסיסמאות של כל היוזרים? הוא עושה טובה למשתמש ובמקומו מוסר את ההש שלו לשרת שהוא מנסה להתחבר אליו. אלסס הזה זוכר את כל הסיסמאות כי הוא רוצה לעזור לנו ולהזדהות במקומנו אבל רק בהש או רק בקרברוס. הוא לא עושה את זה בפלין טקסט, בטקסט גלוי, בקליר טקסט. הוא עושה רק סיסמה בהאז'. בקיצור, המשתמש, אם לא שמתם לב, כותב רק שם של אתר ועושה Enter. הוא לא צריך להזין לבד שום דבר כי אלסאס במקומו מעביר לי את ההא שלו ועושה את כל העימות ואני לוקח את ההא שלו ויכול לנסות לשבור אותו מהמילון. תשימו לב שהמשתמש התמים לא עשה שום פעולה מסוכנת חוץ מלרשום שם של אתר וללחוץ Enter. אבל כמילה אחת, ולכן ההתקפה הזאת היא מאוד חזקה, כי אני אוסף פה סיסמאות של כל היוזרים, שהווינדוס ביי-דיזיין נותן לי אותם. איך מונעים את הדבר הזה? מונעים צעקות ברשת. כל אלה למנאר הזה, כל הפרוטוקולים האלו שצועקים ברשת, צריך לקבוע ברג'יסטרי של המחשב, בגרופ פוליסי אל תשתמשו בפרוטוקולים של צעקות. בואו נראה איך שוברים אותם ואחרי זה נראה גם מה קרה לנו בתוך הפקט. כדי לשבור את ההש הזה, זה די פשוט ודי מהיר, אנחנו נכנסים לתיקייה של הלוג. כי רספונדר גם אוסף לנו את כל המידע פה בתוך הלוג. אנחנו יכולים לראות פה שיש לנו את ההתקפה הקודמת שעשינו עם HTTP basic clear text. יש לנו פה התקפה שעכשיו עשינו אתכם, HTTP עם Ntlm על הקורבן הזה 130. בואו נראה מה אספנו מהקורבן הזה, נעשה cut על הקובץ הזה, ואנחנו רואים פה בעצם את כל ההאשים שאספנו מהקורבן. הנה בבקשה, דיוויד וההש שלו. אם תשאלו אותי למה ההש הזה כל פעם שונה, כי... צ'אלנג' פה הוא אחד וצ'לנג' פה הוא אחר. השרת, שזה אני כביכול, זורק לו כל פעם צ'לנג' אתגר כלשהו להצפנה, ואז מקבל ממנו תשובה. אז תסתכלו כל פעם אתגר שונה, כך עובד NTLM, פרוטוקול אימות, זה שהיה לפני קרברוס. בואו נראה את זה דרך אגב בווייר שרק תכף אנחנו נשבור את ההש הזה. אם אנחנו כבר נכנסנו לקובץ, אני רוצה לחפש ולהראות לכם ממש, רואים את ה... הצ'לנג'ים האלו ואת הריספונסים האלו בתוך הפאקט זה מעניין מאוד, נעצור שנייה את התפיסת פאקטים שלנו, קודם כל בואו נראה מה קרה לנו בפרוטוקול LMNR, הנה אנחנו רואים כאן שיש לנו פה שאילתה מי זה פרקטיקיו והנה תשובה זה אני, מחשב 132. הנה עוד פעם צעקה מי זה פרקטיקיו, הנה זה אני. אנחנו רואים ממש את הצעקות האלו. דרך אגב, אם תשימו לב, אלה LLMNR הזה עובד בכתובת IP 224.00252. זאת אומרת, הלקוח ב-130 שלח פקט ל-IP הזה, וכל מי שמופעל אצלו אלה LLMNR מאזין בכתובת IP הזאת. מי שלא רוצה שלא יאזין. זה נקרא מולטיקאסט. האזנה לכתובת IP וירטואלית של כמה תחנות ביחד. כמו תחנת רדיו, כמו גלי רדיו. אז כל הכתובות של 224 זה כתובות מולטיקאסט, אף מחשב לא מקבל אותן. ואני כאקר, אמרתי אני רוצה להזין ל-IP הווירטואלי הזה. שמעתי צעקה, החזרתי תשובה. הנה פה התשובה. ה-132 מחזיר כבר ישירות לקליינט שצעק, פרקטי קיוס זה 132. בואו נראה מה קרה הלאה ב-HTTP. תראו איזה יופי. ישר אני נפלתי על הפקט של Unauthorized. שהקליינט פנה אליי, אמרתי לו, תקשיב חמוד, אתה לא מורשה לגשת לשרת אליי. למה אתה לא מורשה? כי אני דורש אימות NTLM ואז הקליינט שולח לי פה את האימות הסטנדרטי של NTLM. הפקט הראשון ממנו, מ-130 LI, זה negotiation, זה פקט של יכולות שלו, במה הוא תומך. אנחנו ממש יכולים לראות כאן, בתוך ה-HTTP, את כל הפלאגים של הקליינט, במה הוא תומך ובמה הוא לא תומך, ווויירשארק יודע גם להסביר לנו פה מה המשמעות של כל פלאג. לדוגמה שהוא תומך ב-Extended Security. טוב, אחרי הפאקט הראשון של הקליינט במה הוא תומך, אני שולח לו challenge, אני שולח לו אתגר ב-NTLM, אנחנו ממש יכולים לראות פה את ה עצמו, הנה הוא, זוכרים? 3A7B ונגמר ב-DC58, זה ה שאני כשרת שלחתי לקליינט, בוא תצפין לי אותו, תוכיח לי שאתה...